צריך להביא סיגר. איפה הסיגר שלך, סבא משה? הייתי צריך להביא סיגר ולהדליק פה במקום הזה. איפה? אבל שבת. שבת לא מעשנים. לא מעשנים בשבת. דתיים פה כולם. די, עד גם כן. נו יורק. נו יורק. מיבניאל לניו יורק. מהאמפייר סטייט בילדינג למעלה. אין מדהים. מהטקסי על המים. וסבתא קרמלה. תעשי פוזה. רוצה להוריד. טיטניק של 2010, אפילו לא קרוב בעצם.
כך שנהנים ממנהטן. איך הם מתאים? ולא לרוב. נתי, יש לך פירורי לחם? סיימנו חלק ממנהטן, עברנו לטיילת שלאורך החוף, האי, כל היופי, הגענו לאזור של הפסל כמובן, של פסל החירות. מה זה עשה לי? לא יודע. איך מקרבים ומרחיקים? זה מקדימה? זה. אליי בחזרה. הנה. כמובן יפה ונמשיך חזרה. הנה קטי איתנו מטיילת. אהלן, כל טוב? כן. יופי. קר מאוד באמת, יש שמש אבל אני חושב לפי הרגשה שלי 2-3 מעלות, לא יותר, ממש כפור. כפור, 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 כפור. כפור, כפור. אין לנו מה לשוט לכיוון ההוא. אין לנו מה לחפש שם. זה האזור של מנהטן. יופי. היינו, ביקרנו. חזרנו לפה אחרי 16 שנה.